תן לי את האש שחודרת בי ונושמת בוערת עד עומק ליבי. תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצרת בחול, היא כותבת את שמי. תן לי את הצוהר לראות את כל הזוהר שבא להאיר את דרכי, כי כבר החושך סוגר לי את הדלת, חומק שוב לתוך מיטתי. תן לי מחר בו אוכל שוב להחזיר על הזמן שהיה בי סגור. תן לי מחר בו אוכל לשנות את הכל, תן לי לכתוב מחדש את סוף הסיפור. כי אם רק תיתן, אז אוכל לדמיין, אז אוכל לנפץ את קירות בדידותי. כי אם רק תיתן, אז אוכל לסכן, להעביר ולשרוף את חומות שתיקתי. כאן, בחצר הגדולה של קיבוץ מרחביה בין כותלי האבן, התגלגל מפה לאוזן הסוד הגדול אודותיי, שאני ילדה מאומצת. נולדתי בברגן בלזן במחנה העקורים, ואומצתי כאן בזרועותיהם של זוג חסוך ילדים. הסוד נגלה לי בגיל 6 מאחד הילדים בבית הילדים, וליווה אותי עד שמצאתי את אמי בגיל 32. בספרי אני מגוללת את סיפור חיי מאז ועד עכשיו. מסע מרתק בין יבשות, ארצות ואנשים שעדיין נמשך. ממרומי גילי ומניסיוני, אני מבקשת לכתוב ולספר על שאלות של זהות ומהות, ולתת כוח והשראה לכל מי שלא ברור לו מהיכן הגיע, ומתקשה להתחקות אחר קצה של חוט, ליוצאי מחנות עקורים, לילדים מומצים ולכל מי שרוצה לדעת מאין בא. אני בטוחה שיחד נצליח לממש את הפרויקט, ומודה לכם מקרב לב. תודה רבה.